היום הרבה אנשים צריכים כסף. כולם צריכים כסף. והיום, הסיפור שאני אספר לכם, מצאו לזה שם כדי לעשות כסף. אני שמח. ואני מפרגן להם, ואולי גם אני אשתמש בזה פעם. בדיוק. מצאו אנשים שיטה שנקראת קאוצ'ינג. מאמן אישי. קאוצ'ינג. 12 שיעורים, 10 שיעורים, ואתה מסודר בחיים. קאוצ'ינג, זה כבר כתוב בתורה הקדושה, ואני אגיד לכם במילה אחת מה זה קאוצ'ינג. ובעצם, זה שייך לחודש אלול הבא עלינו לטובה. ידידיי ואהוביי, פלא עצום. הרב הצדיק, ידיד שלי, כבר הבית מוכן לראש השנה, תפוח בדבש, מושטים במקפיא. ככה ניגשים למשפט? בערב ראש השנה יש מצווה להסתפר. כן, כן. סדר את הזקן, לבוא ככה עם עניבה, תבוא לי ככה לראש השנה. עניבה, מסודר, כתוב, הלכה, שולחן ערוך. מסתפרים. לובשים בגדי יום טוב. לא אומרים תחנון בערב ראש השנה, זה אחד הסיבות. כי זה יום טוב, ערב יום טוב. מה זה? יש לי תלמיד כאן לידכם. נסע באוטו. 180 קמ"ש. פגע באיזה מישהו. יש לו השבוע משפט ביום שלישי, כבר שבוע הוא לא אוכל. לא אוכל. אין לו חשק את אום הוגה. ככה ניגשים למשפט? עם בגדי יום טוב, שמחים, צוהלים. איך זה יכול להיות? אומר המדרש, כן. אכלו משמנים ושתו ממתקים. בטח, מנה אחרונה, גלידות. כי חדוות השם אימא עוזכם. לשון המדרש, בטוחים שיעשה להם נס. אולי יגיד לי מכל היושבים כאן, הצדיקים, מאיפה הביטחון שיהיה לנו נס? הרב שלום הצדיק, מאיפה הביטחון שיהיה לנו נס? מאיפה? מה, לא ראית כאלה שלא היה להם ניסים? אבא צדיק, אבל האבא גם מעניש. מאיפה הבטוחים? איך אנחנו יכולים ללבוש בגדי יום טוב ולהיות פתוחים שיהיה נס? אני רוצה לומר היום דבר נפלא. נפלא. היה קודש קודשים יהודי קדוש עליון שקראו לו האמרי אמת. אם תרצו את השם שלו ב... מה שנקרא רשמי, האמרי אמת. אמרי אמת. האמרי אמת היה האדמור מגור, זכה וצלח את השואה בהרבה רחבי שמיים, ונפטר כאן בארץ, דומני בתש"ח. ניסים גלויים. האמרי אמת, היה אדם חולני. והצמידו לו רופא אישי שיטפל בו. רופא אישי. לקיים בנו חכמי ישראל, כמו כל גדולי ישראל, שיש להם רופא אישי שצמוד אליהם, לרב שחיה, למרן הרב עובדיה יוסף, לכל גדולי ישראל, היה להם רופא אישי שיטפל בהם. לקיים בנו חכמי ישראל, הם החזיקו אותנו. הביאו רופא אישי מיוחד למינו, שיטפל באמרי אמת. והרופא הזה טיפל בו במסירות נפש מופלאה. ממש סעד את ליבו והביא לו כדורים ודאג לו לכדורים מכל מיני מקומות וכל יום היה בא לבקר אותו מעל, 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 מעל ומעבר.
וברוך השם, האדמור מגור, באמת, חזר לבריאות איתנה, והמשיך לתפקד. כמובן, שהאמרי אמת, האדמור מגור, ראה מקום להכיר לו טובה. ככה סעד את ליבו וטיפל בו, הכרת הטוב, א' ב'. לקח ספר, האמרי אמת, ועל הספר כתב הקדשה. למכובדי ידידי, דוקטור זה וזה, אני רוצה להודות לך בזאת על הטיפול המסור והנאמן, ואני רוצה להביא לך מתנה. מה מתנה? ספר. אבל הספר זה לא העיקר. אני אביא לך מתנה. אני אתן לך ברכה, שתראה נחת רוח מכל יוצאי חלציך. על החתום האדמור מגור. שווה, אה? בשעות האלה, מי שזוכר, בירושלים היה את מרן קודש הקודשים, הרב עובדיה יוסף שדיבר בלוויין שנים, היה שם יהודי שהיה מגיש לו, כל פעם בלוויין מגיש לו קוסטה, קוס מים. כל פעם. היה נגמר, היה רץ מסידר לו. שבת, שבת, שנים. היהודי הזה קוראים לו הרב נקי. המשפחה הזאת היא משפחה עם 12 ילדים בירושלים, ואחד מן הימים, מרן הרב עובדיה יוסף אמר בשיעור, הרב נקי, השם מברך אותך שאתה כל פעם מביא לי כוס מים לשתות. שכל הילדים שלך יהיו תלמידי חכמים מופלגים. הילדים של הרב נקי הזה היום, כולם תלמידי חכמים גדולים, דיין בירושלים, ראש זה, יש לו... אחד, תלמידי חכמים מופלגים. ברכה של הרבי. לא פשוט. ידידיי ואהוביי, ברך אותו. לרופא הזה היה בן ובת. בן ובת. הבן שלו מאוד ניסה ללמוד רפואה. הוא אבא שלו, אבל לא הצליח, לא הלך לו. והבת ניסתה ללמוד גם כן איזה לימוד אלטרנטיבי, משהו, לא הצליחה, לא הלך. מאז ברכתו של האדמור, העסק רץ. הבן הצליח ברפואה. הבת הצליחה, פשי, מה זה הוא ראה שהברכה התקיימה אחת לאחת, הרבי מגור, היה קודש קודשים, היה שרף. שמח שמחה גדולה. דרך אגב, מאמר המוסגר, בארצות הברית לפני כמה שנים, נמכר הספר הזה עם ההקדשה לרופא, באיזה מחירה פומבית, נמכר הספר הזה, קנה את זה איזה חסיד גור אחד, $2 מיליון, הספר הזה. זה, כן, זה אנשים ש... ברכה של הרבי, ספר עם הקדשה. טוב, הרופא ראה שהברכה צליחה, כל כך שמח, אמר, עכשיו אני חייב טובה לרבי. כבגל, עכשיו אני חייב לו טובה. פרח אותי, עבד, אני חייב לו טובה. יש אנשים שאתה מתפעם מהכרת הטוב שלהם. יום שישי רבע שעה לפני שבת, חצי שעה, באה אישה, באה, סליחה, משלוחן, עם זר פרחים ענק, דופק, אני אומר לו, מי שלח לזר פרחים? אני לא הרסתי עוד בן ולא בת ולא מה זה זר פרחים הזה עכשיו. מטריס את זה הביתה, אני מסתכל, משפחה יקרה מרמת הארון. הבת צלצלה אליי לפני שנה, ברכתי אותה, עזרתי לה קצת בשידוכי וזה וזה וזה, התערסה ברוך השם. הכרת הטוב. אתה מתפעם מאנשים שיודעים להכיר טובה. זה יסוד גדול. יסוד גדול. הרופא רוצה להחזיר לו טובה.
הרופא ביקש מהבני מנחם, שהוא הבן של האמרה אמת, שהוא רוצה להיפגש עם אבא. אבל בוודאי, אבא ישמח מאוד. מה קרה? בא הרופא לאמרה אמת ואמר לו, הברכה שלך התקיימה, ואני מודה לך ואני רואה נחת מהילדים, ואני רוצה עכשיו, כך הוא אמר לו, אני רוצה עכשיו לתת לך גם מתנה. מה אני אתן לך מתנה? אומר לו הרופא, אני רוצה לספר לך סיפור. והסיפור הזה יהיה בשבילך מתנה. נו. מספר לו הרופא סיפור מדהים. אומר לו הרופא, תשמע, כשאני הייתי סטאג'ר, למדתי את הרפואה, יום אחד קרא לי הפרופסור הגדול של הבית חולים ואמר לי, בוא תראה ניתוח. תתחיל ללמוד. אתה אמנם למדת, אבל תראה את הניתוח. תראה איך מנתחים, מה עושים. הוא אומר, פעם ראשונה נכנסתי לחדר ניתוחים. חולה שוכב על השולחן, הרופא חותך עם סכין, מטפל לו מה שצריך לטפל, ואני אומר לרופא, כך הוא מספר הרופא שהוא היה סטאג'ר, אני אומר לרופא, נו, תן לי גם לתפוס, לגעת, כן? אבל לא, לא, חכה, חכה, פעם ראשונה, אתה רק רואה ולומד. רואה ולומד. הסתכלתי. בסוף הניתוח, אומר לי, בוא, עכשיו תעשה משהו. אומר לו הרופא, אני תופר, אתה תלמד לתפוס את האור, את הבשר חזק, שלא יזוז. שהתפירות יצאו ישר, ושאני לא אגע באיזשהו משהו פנימי, נעשה לו תפירות טובות, לא לזוז. גם אם יש לך שאלה, אם אני עושה משהו לא טוב, לא עסק שלך, רק להחזיק חזק. בסדר גמור. להחזיק. הרופא מתחיל לתפור. הרופא מתחיל לתפור, פתאום הרופא טועה, ומכניס את המחט אל תוך האצבע של הסטאג'ר. אל תוך האצבע שלי, וזה מחט, מחט, זה עובר מצד לצד, בלי שום בעיה. והוא מרגיש כאבים, הוא אומר, הרגשתי כאבים, ולא זה דקירה בנחת, בלי הרדמה, בלי כלום. הוא אומר, אמרתי לעצמי, עכשיו יש לי שתי אפשרויות. או שאני לא מתאפק, קופץ עם עד ועושה איי! ומזיז את המחת ממני, אבל אז הניתוח מתחיל להסתבך. או שאני שותק. אני לא מדבר מילה, אני סובל את האיסורים האלה בשקט מוחלט, כאבים נוראים, למען החולה. החלטתי לשתוק. אני עכשיו לומד רפואה, מה שצריך לעמוד מולי זה החולה, שיהיה בריא. אני שתקתי וכואב לי, כואב לי, הוא מוציא את זה מהאצבע שלי, וממשיך לתפור עלה. אני כואב לי, כואב, מחזיק, צועק, מסתכל, עושה פרצוף. גמר הרופא לתפור, סגר את העניין, שם משחק כזה, שם קצף כזה, הוא מספר, הוא אומר, כל הכבוד לך. היום היית פעם ראשונה, למדת יפה, החזקת יפה, כל הכבוד. והוא רואה אותי מחזיק את האצבע ואומר, כל הכבוד כן. תפרת אותו, אבל תפרת גם אותי. איי, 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 איי. מה קרה? אוי, וי. אז למה שתקת? אמרת לי, צריך לשתוק. מי את? שם לו פולידין, שם לו כמה חומר, שם לו תחבושת. אומר לו הרופא הגדול, המנתח, שמע, התפעלתי ממך מאוד. אתה תהיה רופא גדול. אתה שאכפת לך מהחולה ולא אכפת לך מעצמך, אתה תהיה רופא גדול מאוד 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 מאוד. בגלל שעשית את זה,
ואתה הולך להיות רופא גדול, אני אגלה לך סוד בחוכמת הרפואה. ואתן לך מתנה את הסוד הזה. אספר לך סיפור. אספר לך סיפור. ואת הסיפור השני עם הסוד בחוכמת הרפואה, אומר הרופא, אני מוסר לך אמרי אמת מתנה. אורך מה עשה מזה אמרי אמת. אומר לו הרופא, המנתח, כשאני הייתי סטאג'ר, הייתי צמוד לרופא גדול מאוד בברלין. היה רופא ענק בברלין, ידוע מפורסם בכל העולם. והייתי צמוד אליו, סטאג'ר. ואנחנו בבית חולים, בברלין, והרופא הגדול הולך איתי ביחד ואומר לי, תשמע, אתה לומד רפואה, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה רואה את החולה הזה? החולה הזה עוד שבועיים, שלוש, כן, ימות. באמת? אתה רואה את החולה הזה? הרופא מסתכל עליו, מסתכל עליו, בוחן אותו, אומר לו, הוא דווקא יחיה, אתה יודע? אתה רואה את זה? הוא יחיה. הוא ימות, הוא יחיה, הוא ימות, הוא יחיה. ככה עבר בכל הבית חולים. עשרות חולים. אומר לו הרופא, אומר, אמרתי לו, תגיד לי, אתה... מה, אתה מקושר באיזה סקייפ יחד עם בורא עולם או באיזה... מה, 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 מה? יש לך איזשהו קשר טלפוני למלאך המוות, מי יחיה, מי ימות, מה, מאיפה אתה יודע? מה אתה מקשקש? הוא לא יאמר לך, שזה אני רופא גדול. טוב. עבר שבועיים, שלוש, חודש, וכדבריו כן היה. הוא אומר, זה שהוא אמר ימות מת, זה שהוא אמר יחיה, יחיה. פלא פלאים. חזר אליו המנתח, שהיה סטאג'ר, אמר לו, דוקטור, מה זה? באמת, כמו שאמרת, ככה היה. גלה לי את הסוד. אומר, אני אגלה לך, מגיע לך, בגלל שאתה ככה עשית, אני אגלה לך. אמר לו הרופא הגדול, ואת זה הוא מוסר לסטאג'ר של רופא גדול, ואת זה הוא מוסר לאמרי אמת. תדע, יש סוד גדול ברפואה. איי, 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 תשמעו טוב. רציתם קאוצ'ינג? קיבלתם קאוצ'ינג. אמר לו, אני מסתכל באישונים של העין של החולה. לא, אתה בריא, ברוך השם. באישונים של העין של החולה. ואני מסתכל על האישונים שלו ואני רואה. אם אני רואה שהחולה בעיניים שלו יש זיק של תקווה. אני רואה על העיניים שלו מחשבה חיובית. אני רואה על העיניים שלו שאיפות. כשאני אצא מהבית חולים, אני הולך להמשיך עם העסק שלי, ואני אצליח, ואני אתגבר על המחלה, ואני חזק, ויהיה טוב. הוא יחיה. כי רפואת הגוף, תדע לו, תלויה 80-90 אחוז ברפואת הנפש. זה לא סתם שיר. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין בעצמך. תחשוב טוב, תהיה עם תקווה, תזכה. אם אני רואה על החולה בעיניים, ייאוש, עצבות, דיכאון, אני חולה, למה זה נפל עליי? ואני לא אצליח, ומה יהיה איתי, ואיזה חיים אלה, ומה? הוא ימות, הוא לא יתגבר על המחלה. הוא לא יחזיק מעמד. עמד האדמו"ר מגור בטיש אצל החסידים ואמר להם, רבוי סי, רבוי סי, רבותיי, דבר גדול לימד אותי הרופא. דבר גדול לימד אותנו הרופא. אם אדם נכנס לשנה חדשה, עם עצבות, עם דיכאון, מה כבר יכול להיות בשנה החדשה? עד היום לא הלכתי לשיעורי תורה, קשה לי אחרי העבודה, גם השנה אני לא אלך. עד היום לא הצלחתי בעבודה, גם השנה אני לא אצליח. זה בסדר, נו, עוד שנה חדשה מגיעה, נו שוין. הוא באמת לא הצליח.
אבל אם, אומר המדרש, בטוחים שיעשה להם נס, קאוצ'ינג. מה זה בטוחים שיעשה להם נס? אם אדם בא לראש השנה ומוריד דמעה, אבל יש תקווה, הוא בא עם אופטימיות, הוא בא עם רצון, הוא בא עם שאיפה, השנה יהיה טוב בעזרת השם, השנה אני אקום לשיעורי תורה, השנה אני אקום לנץ, השנה אני אצליח, אני אתגבר על דברים שלא יכלתי להתגבר. הוא יצליח ויהיה לו שנה טובה. זה עומק הפשט והביאור האמיתי בחז"ל, אם לא, אין פשט אחר. בטוחים שיעשה להם נס. בטוחים שיעשה להם נס, זה נקרא שכשהאדם מגיע לימים הנפלאים האלה, עם זיק של תקווה, עם ביטחון, שיהיה טוב בעזרת השם, עם רצון להצליח, הוא יצליח. כי הכל תלוי בראש. הכל תלוי במחשבה, הכל תלוי בכמה אתה מאמין בעצמך, כמה אתה צועד לשנה חדשה עם כל הכוחות. וזה לימד אותנו הרופא. וזה יסוד גדול מאוד. יסוד גדול מאוד. מלפנים, היו אומרים אלול, זה היה רעדה. היה רעדה. היום, נכנסים הביתה. 3 בלילה, מגיע גנב. אתה שומע אותו בשקט, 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 הולך. מה אתה עושה? צועק! גנב! הצילו! גבעל! אימאלה! הבא אחד מגדולי המוסר, אבל היו דורות שהיו צועקים, אלול! הגנב היה בורח. אלול זה היה שם מרעיד לבבות, שגם גנבים היו בורחים ממנו. אלול! ולפנים, הרב צבי פסח פרנק, היה רב של ירושלים, איי איי איי, היה מעיד שרב ישראל מסלנט, כשהיו מברכים את החודש ואומרים ראש חודש, אלול, יהיה ביום שלישי למחרתו, ביום רביעי, הבא עלינו לטובה. איך שרב ישראל מסלנט היה שומע ראש חודש אלול, כל שנה היה מתעלף. אבל זה דורות קודמים. הדורות של היום חלשים. הדורות של היום חלשים. והדורות של היום, אם לא נבוא לאלול מתוך חדוות השם עם העוזרם, מתוך הבנה שבעזרת השם יהיה טוב ונצליח, היום החרדה והפחד מפילים את האדם. ולכן, גדולי עולם, רבי נחמן, וגדולי עולם, תקנו בדורות האחרונים להשתמש יותר במידה השנייה. בחלק השני, כי חדוות השם עם עוזכם, להאמין בעצמך, שיהיה טוב, והכל יסתדר. אבל יש איזה תנאי. בטוחים שיעשה להם נס, אבל יש איזה תנאי. בתנאי שאנחנו מתקרבים לבורא עולם. מראים אהבה לבורא עולם. אני חייב לספר לכם, יש לי בן, ילד טוב, כמו אבא שלו, ילד חמוד. בן כמה? לא יודע. עלה לכיתה ב', אני חושב, יחיאל, הוא על שם אבא זיכרונו לברכה. נסעתי לחוץ לארץ. הייתי עכשיו קרוב לחודש בחוץ לארץ, בארגון שנקרא חיים בילד, שתכף אולי נספר עליו. אבל כיוון שזה היה בחופש הגדול, היה לי מאוד מאוד קשה הנסיעה. אני נוסע הרבה, אבל כאן זה היה לי קשה מאוד. כי זה היה הרבה זמן ועל חשבון החופש של הילדים. וזה היה קשה לי. אני לא אוהב לצאת לחופש. ילדים צריכים את אבא שלהם. אבל לא הייתה ברירה, והלכתי לשליחות, חיים בילד זה שליחות, אני אספר לכם תכף, אבל הלכתי. בשדה התעופה, הילד שלי הקטן בא להיפרד ממני, ולפני שאני ככה פורש לכיוון הצ'קין, לכיוון הדיוטי פרי, אני מחבק את הילד שלי, ואני ככה מחבק אותו,
אני אומר לו, חיקי, יחי על מה שנקרא, חיקי. אני אומר לו, נכון, תתגעגע לאבא? אה, הרב כהן, אתה מצפה שהיה, תגיד לך, בטח, מה, אבא שלי, חיבוק. אמרת האמת. אמרת האמת. לא! לא! ודרך אגב, לכל מיני שלא מכירים אותי, אני אבא טוב. לפעמים סוגר בחדר, לפעמים מרבית, לפעמים... אבל... אני אבא טוב. הוא אמר לי, לא. מאוד נפגעתי. מאוד נפגעתי. אבל... הבעיה הייתה שהוא המשיך לדבר. והוא אמר לי, אבא, אבל אתה זוכר לקנות לי פליימוביל מסוק משטרה? זה בכלל שבר אותי. מילא לא מתגעגע אליי. נו, אני צריך לסבדק הבית מה קרה. אבל אני אבא טוב בשביל מסוק משטרה? זה אני האבא? עליתי למטוס, ואמרתי לרבצן שלי, אשתי היקרה, יש הרבה ארגונים, חסדי נעמי ועוד דברים גדולים. למה אין ארגון שקונה ילדים? אני לא מתאים לי הילד הזה. אה? לא מתאים לי. אבל אני רוצה לומר לכם משהו. לא יאומן. ישבתי במטוס, קרוב לבירו אלום, קרוב לקדוש ברוך הוא, וחשבתי לעצמי, סליחה, אנחנו לא מתנהגים כך? לא אתם. אתם צדיקים. יש פה גדולי עולם יושבים פה, תסתכלו מה אני רואה פה מולי, אני מפחד לדבר. אני, רק אני. לא מתנהגים ככה? באים ביום הכיפורים, אבינו מלכנו, פרנסה טובה, פליימוביל, בדיקות דם טובות, רוצים פליימוביל, רוצים הכל. שורה של אבינו מלכנו, צועקים. אומנם בורא עולם, אבל... רגע, אתם לא מבינים שאני נפגעתי? אבא שלכם. חודש שלם אני צועק במסתרים תבכה נפשי. חודש שלם בורא עולם, כתוב במדרש מקום סתר. יש לו לבורא עולם. דרשו השם בהימצאו, קראו באותו קרוב. אני אבא שלכם, תתגעגעו אליי. תבואו לסליחות, דברו איתי. איך הצדיקים אומרים בברסלב? אתה לא ברסלב, לא עושה, לא אומר, אתה לא ברסלב. המלך בשדה! דודי ירד לגנו! חודש אלול, בורא עולם ירד אלינו! נמצא לידינו! אתם מתגעגעים אליי? אתם קיים לסליחות מוקדם? לא שאתם משתים במיטה והכל בסדר. הכל טוב. רק נזכרים בפליימוביל. אבא, אל תשכח, ראש השנה, יאללה, מתנות. זה לא פוגע? מה יגיד בורא עולם? ידידיי ואהוביי, צריך לדעת. בורא עולם לא מחפש שום דבר, רק אתם ניצבים היום כולכם להראות לבורא עולם אהבה, געגועים, אכפת לי. אכפת לי בורא עולם. הבעיה מתחילה באלה שלא אכפת להם. באלה שלא נמצאים פה. אין כאלה. זה במקומות אחרים, ברוך השם. שם הבעיה. שם הבעיה. הרב דסלר אומר, אנחנו מדברים על זה כל פעם, שיש אדם אחד שהשם לא מוכן לסלוח לו. אין תשובה. מי זה שאין לו תשובה? חילול השם? יש תשובה, קידוש השם. גזל? תחזיר. מה זה אין תשובה? אומר הפסוק, והתברך בלבבו לומר שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, לא יובע השם סלוח לו. ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. אתה יושב בצד, כולם מתחזקים, כולם מתרוממים, כולם בוכים, והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי.
הכל יהיה טוב, שום דבר לא קרה. עברנו את השנה, נעבור את שנה הבאה. לא יובה השם סלוח לו, זה אני לא סולח. תראה תזוזה, תראה שאכפת לך. יש שיחה, תבוא. תראה לבעולם אכפת לי, אני זז. פלא פלאים. היה כאן במרכז בני ברק, אני מאמין שחלק יודעים מה הסיפור הזה, אולי אלה שקשורים קצת לצולה או זקה, מכירים את חלקו של הסיפור. היה כאן בבני ברק, באמצע החורף, היה כאן ילד בן 14, בן למשפחה יקרה מאוד, שנולד להם אחרי 17 שנה. לא פשוט. אחרי 17 שנה הגיע ילד, ברוך השם לעולם. הייתי בבר מצווה שלו, היה בכתר הרימון, מפואר. בן יחיד להוריו, לא פשוט. הילד היה לו איזשהו משבר קטן, והילד ערב אחד נעלם. פשוט נעלם. מי שזוכר, אני לא רוצה כאן להיכנס, יכול להיות שכאלה יודעים, את חלקו של הסיפור, עברו פיקוח עירוני ומשטרות בכל בני ברק, שילד בן 14 נעלם מהבית. נעדר. גם אני הקטן והדל, כאיש שמכיר את המשפחה, ירדתי מהבית 12 וחצי בלילה, ועברתי ברחוב שלי, וביקשו לחפש רחוב רחוב, חיפשו בכל מקום, לא השאירו אבן שלא חיפשו את הילד הזה. וההורים, שמכירים אותי, היו שבר כלי. איפה נעלם הילד שלהם? גם הפחד הגדול היה, כיוון שהוא היה במשבר, לאיפה הוא הלך, מה הוא עשה, שלא פגע בעצמו, חס ושלום, אנחנו יודעים מה. הזמינו משטרה בבוקר, ונגזר עליו שם נהדר. לא מוצאים אותו. ניסו, היום יכולים במשטרה דרך טלפון. איך קוראים לזה, יש איזשהו... דרך ההלכותי, משהו לאשר... איתורן, דרך אפשר דרך למצוא כל זה. אם הטלפון פתוח, אפשר למצוא. הפעילו בצבא בקריאה, שם הם יושבים על זה. ניסו להפעיל. לעלות על הילד, לא הצליחו. לא הצליחו. כנראה שטלפון שלא היה סגור או מה, לא הצליחו להיקשר אליו. נהדר. היה שאלה מאוד גדולה אם להשיב במידה רק מודעות של נהדר עם תמונה. גדולי ישראל אמרו שלא, בגלל סיבות מסוימות, לא משנה. המציאות היא שהוא היה כרגע בתור נהדר. ובין אלה שמכירים אותו, ידעו שכל מי שידע, שיודיע. שבוע ימים. ההורים היו שבר כלי. שבת קודש ההורים היו אצלי בבית. איזה שבת. כמה שניסיתי לשיר ולדבר על ליבם ולדבר אמונה ולספר סיפורי אמונה. הדבר היחיד שעוד ככה באמת נתן להורים עידוד זה קודש הקודשים מורי ורבי, קודש הקודשים מורי ורבי, קודש הקודשים מורי ורבי רבי דוד. שהכוח הגדול שלו, שמירת העיניים וזכות אבותיו, אמר להורים הוא יחזור בריא ושלם. יחזור בריא ושלם. אז זה נתן להם תקווה. אחרי שבוע, שבוע, ידידיי ואהוביי, מצלצל אליי יהודי מצפת, קרוב משפחה. אמר לי הרב זית, צימר ליד הבית שלי, בריכת שחייה, מסתובב בחורצ'יק בן 14. אני מסתכל, זה משהו מוזר, זה כבר כמה ימים שהוא שם לבד. ג'קוזי, בריכה, יושן, הולך קונה אוכל בחוץ, אבל מה זה הוא לבד? למה? מה זה הדבר הזה? מיד טסנו. אני והאבא, והאח, אח של האבא, בצפת מיד. אולי זהו, מסתבר, יש כאן לפי התיאור. באנו למקום, אמרתי לאבא שישארו בחוץ, תנו לי להיכנס. אני נכנס בשקט לגדר, הבן אדם יושב על כיסא נוח, רגל על רגל, מעשן,
החיים היפים. הוא אומר לו, מה נשמע? מתוק שלי, מה קורה? זוכר אותי? אני בטח הרב זית. איך הגעת לפה? שאבא שלי לא ידע. שאבא שלי לא ידע. אמרתי לו, לא, הוא לא יודע מה פתאום ידע. מה קורה? עזוב את אבא. מה קרה לך? למה אתה פה? אומר הרב, תשמע, בלגן, בבני ברק, עם כל זה, הסתבכתי פה, הסתבך, חברים, צחקו עליו, מה, לא משנה, מה, נכנס למשבר. יש לו כסף מהבר מצווה, 20,000 שקל. שם בכיס, אמר, רגע, יש לי כסף. מה אני צריך את אבא ואמא? מה אני צריך את כל הבלגן פה? שלום, ביי, לא מכיר אף אחד, לא אף אחד, לא... שכר צימר שם בשפת, חי את החיים, הולך, אוכל, יושן, שמח, קונה לו אוכל, מוזיקה, בריכה קטנה, זהו, נהיה אבא. אומר, הרב, תעשה לי טובה. טוב לי. אל תציקו לי. אל תספר לאבא שלי. מקסימום דואגים, תגיד להם שאני חי, הכל טוב. הכל טוב. לא רוצה כלום. יצאתי החוצה, אמרתי לאבא, תשמע לי. חכה. לא, לא יכלנו, מה זה? חכה. המשטרה סידרנו מה שסידרנו, שידעו שהכל בסדר גמור, מבקשים לא להתערב, כן, זה בטיפול, חכו דקה, טה-טה-טה-טה-טה, סידרנו הכל. הלכתי לקרוב למישהו, שגר בצפת. אמרתי, תעשה לי טובה. בשקט, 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 תיכנס בלילה. החלק הזה אף אחד לא מכיר. החלק הראשון מכירים החבר'ה, אבל זה לא מכירים. שלחתי מישהו שבשקט ייכנס לבית, יגנוב לו את כל הבגדים, את כל הכסף, את הכל, ישאיר אותו בלי כלום. בשקט. נכנס מישהו, לקח לו הכל. הוא קם בבוקר עם פיג'מה ובלי כסף ובלי כלום לזוז. גניבה? פריצה? לקח לו שעה, שעתיים, התאפס, הוא הבין שהוא... העסק נגמר, הוא מרים אליי טלפון. את הטלפון הוא השאיר לו, הכל היה מתוכנן. פותח את הטלפון. זה פעם ראשונה שהוא פתח אותו דרך אגב. והוא צלצל איזה מישהו שיש לו טלפון שלי, חבר, והגיע אליי. הוא אומר לי, הרב זית, תעשה לי טוב, תקשר אותי עם אבא ואמא. אמרתי לו, למה? עזוב אותם, טוב לך, שם רגועה. הוא אומר, לא, לא, אין לי כלום, נשארתי בלת שם בזמן הקנאייה, ליבת תשאל, ומה, ומה? אתה טוב, אני אדבר איתם. ואז הלכתי, נורים, עכשיו בואו איתי. אבל ידידיי ואהוביי, האמא לא הסכימה, האמא לא הסכימה. והאמא אומרת, זה לא ילד בשביל הכסף. ככה הוא בורח לנו, כשטוב לו, הוא לא צריך אותנו. עכשיו אתה רוצה שאני אבוא אליו? שישאר שם! הרגעתי אותה, ודיברתי על ליבה, וישבנו עליה. הסכימה בסוף. וברוך השם, ברוך כל עליון, אשר נתן לנפשנו, חזר הביתה עם הרבה הרבה דמעות. ברוך השם, היום על דרך המלך, ברוך השם, ברוך השם. אבל ידידיי ואהוביי, הסיפור הזה כל כך לפת אותי. כל כך לפת אותי לאלול. איי, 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 איי. כשטוב לנו, אנחנו מוצאים לנו איזו דירה בצפת, אה? חיים את החיים, בורא עולם, תעשה טובה, הכל בסדר גמור, מסתדרים. תעזוב אותנו. הכל טוב. תן לנו שקט. אבל פתאום שבורא עולם מארגן לנו איזה גניבה קטנה, איזה בדיקה קטנה, איזה דקדוק קטן, פתאום צועקים, אבא, אבא, אמא. אבל אז אמא לא רוצה לחזור, אמא נפגעת, איפה היית? אנחנו בוכים שבוע שלם, מחפשים אותך, הלב נקרע, ואתה שוכב נהנה? חודש אלול, בורא עולם מתחנן, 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 בואו, דרשו השם בהימצאו. אתם מטיילים, החיים יפים, שם דבר, הכל זורם, שם דבר לא משתנה.
אין ברכת המזון יותר בכוונה, אין תפילות יותר בכוונה, אין זה יותר בכוונה, לא, לא, מה, לא, טוב לך? אז הכל בסדר? אתה מחכה לאיזה דקדוק מבורא עולם? אתה מחכה לאיזשהו ציוץ מבורא עולם בשביל להתעורר? אבל אז אמא כבר לא רוצה. אז צריכים הרבה הרבה דמעות שאמא תסכים לחזור. אבל מי שחכם ויודע מה זה אלול, מה זה להראות לבורא עולם, אכפת לי, אכפת לי בורא עולם. אני מנסה, אני משתדל. זוכה. שם בורא עולם אומר, אני רואה שהיה אכפת לו מהחודש הזה. הוא ישב במוצאי שבת לשמוע שיחה, הוא קם לסליחות למחרת, הוא הראה לי שאכפת לו. הראית שאכפת לך? תקבל בשפע. זהו הסוד. הייתי בחוץ לארץ, במחנה שנקרא חיים לילד של יהודי יקר, שקוראים לו הרב ראובן סקלר, יהודי חסיד בלז, קדוש עליון, יהי חלקי מחלקו, שבאמת מארגן מחנה נופש בשוויץ לילדים חולי CF. זה דבר בכלל לא פשוט, ילדים חולי ריאות, ואני רוצה לומר לכם, אתה מתפעם מהחסד שיש בציבור שלנו, כמה הוא משקיע את הנשמה ואת הלב למען הילדים האלה. אבל למדתי שם דבר מאוד מאוד גדול. הילדים האלה נלחמים על החיים שלהם. פחד. אני לא רוצה כאן לתאר את כל התיאור. מסכנים, מה שהם עוברים כל יום. פיזיותרפיות, וכדורים, וזריקות, ורופא צמוד, וחמצן לאורך כל הדרך במטוס, ושם בשוויץ, כמובן חמצן. לוקחים אותם לשוויץ כי האוויר שם מאוד מאוד נקי. וצריכים את האוויר לנשימה. אבל ראית בילדים, שגם כך אתה לא יודע כמה הם ישרדו בחיים. ראית איזה אושר, איזה שמחה, כשנמצאים בשוויץ. למה? ילדים אומרים לי, הרב, פה אוויר טוב. פה הם מרגישים טוב. יש להם רופא. יש להם את כל הכלים. פה הם מרגישים שיש תקווה, הם יכולים לחיות. אמרתי, זה אלול. זה אלול. החודש הזה זה חודש שנותן לנו אוויר לנשימה, אוויר לנשימה, יש תקווה. קשה. לא פשוט. בטוחים שיעשה להם נס. עם החודש הזה נראה לבורא עולם אהבה. נראה לו קרבה, נשתדל, נשתדל. בטוחים שיעשה להם נס. חיים לילד. זה המעלה הגדולה של הימים שבאים לקראתנו לשלום. אני רוצה להעמיד פה, לקראת סיום, עיצה טובה. עיצה טובה. ויהיה לכם למשיב נפש. לא שלי, של רבל אלופיאן. כותב רב אלה לופיאן, עיצה מדהימה, ואספר לכם סיפור. כותב רב אלה לופיאן, בניי תלמידיי חביביי, רוצים עצה לזכות ביום הדין. מי לא מחפש עצה? אומר רב אלה לופיאן, קבלה אחת קטנה, לכל השנה. מה שכתוב, אחת שאלתי מעת השם, אותה אבקש. בזכות אחת, שאלתי מעת השם אותה אבקש. קבלה אחת קטנה. בורא עולם לא מחפש עולמות. הוא לא מחפש להתהפך מצד לצד, כי לא נוכל גם להתהפך. הוא מחפש דבר אחד. משהו אחד קטן, קבלה אחת קטנה. למה? אומר רב אלה לופיאן מה שדיברנו. מה זה קבלה קטנה? אתה מראה לבורא עולם אכפת לי. אני לא יכול הכל. אני לא יכול גם צניעות, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, אני לא יכול. אבל הנה לקחתי על עצמי משהו אחד קטן, שקשה לי. ואני כל השנה הולך איתו יד ביד, ומתגבר ומשתדל, אולי יפול פעם, אבל משתדל. זה מראה לבורא עולם שאכפת לך. לקחת משהו קטן, זכית.
זכית. אמרתי את זה לתלמידים שלי. תלמיד אחד מהישיבה אצלי קיבל על עצמו קבלה לכבוד זה שבסיעת הדשמיה אח שלו שחולה באיזשהו מחלה שיהיה בריא. אמר, אני מקבל על עצמי הרב בערב ראש השנה, הביא לי פתק. ישבתי בתפילה, שלח לי פתק, אומר, הרב, תתפלל עליי למען אחי, השם זה וזה וזה, אני מקבל על עצמי ברכת המזון, אך ואך מתוך סידור בכוונה. באמצע השנה, היינו באיזה טיול. יצאתי איתם. היינו בוודי שנקרא וודי אל על, בצפון. וודי קשה, ובאמצע עצרנו, וכל אחד הוציא שתייה, סנדוויץ'ים שהבאנו להם מהישיבה, ושתו ואכלו מהשמיים, והכל בסדר גמור. סיימנו לאכול, הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אל תשאל, אין לי פרחון. אני חצי שנה מקפיד על פרחון, ברכת המזון בכוונה, פה אני בלי הברכון, טיול, שכחתי מזה לגמרי, ואין לי ברכון. ואני לא מוותר, אני חייב ברכון. אז היום יש פטנט. אומרים שאתה יכול לקחת פתק ולכתוב ברכת המזון, ואז יהיה לך ברכון. אבל גם עת לא היה לנו. אמרתי לו, מה לעשות? אנוס, רחמנא פטרי, התחיל לבכות. לבכות! לא, לא מוותר. ראיתי שהוא בוכה, העמדתי את הבחורים, אמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו. בחור שקיבל על עצמו כל השנה, קבלה בערב ראש השנה, והוא בוכה על תורה הקדושה שהוא לא יכול, אתם תראו שאנחנו נמצא כאן ברכת המזון. למי יש? אין לאף אחד. אבל לא פחדתי, אמרתי את זה כי אני מאמין בזה. שתי דקות. יש לי הבית באלבום תמונה. הייתי מביא לכם את זה. שתי דקות. ובחור בא אליי, אומר לי, הרב זית, הרב, הרב, בוא לקמר. לא, מה קרה? על גבי עץ מונח שם ברכת המזון. איזה מטייל שכח, אליהו הנביא הביא, מה שאתה רוצה. ולא רק ברכת המזון, גם הנוסח שהוא מתפלל. קבלה אחת קטנה. אדם שמראה לבורא עולם אהבה, ונלחם על זה, ובוכה על זה. לא! קבלה, ואם ילך, ילך, אם לא ילך, לא קרה שום דבר. מראה לבורא עולם אהבה. בורא עולם יראה לו ניסים ונפלאות. אני אספר לכם סיפור. מדהים. הרב קלים מהצדיק, אחרי שאני אצא מכאן, אתה תיקח מכל אחד, בוא נעשה 5,000 שקל על הסיפור, מכל אחד. בסדר? יאללה. אבל לא צ'קים ולא דחויים, אנחנו חושב נדאג שיהיה... סיפור שווה מיליונים. מיליונים. אני הייתי בשוויץ, לא הייתי בארץ, אז כשאני לא בארץ, יש לי בעיה עם הסיפורים, אני לא נוסע ממקום למקום, ואין לי, אני חסר, אני שם הייתי בכלל עם ילדים חולים, לא פשוט. התפללתי לבורא עולם, תחזיר אותי עם סיפור לארץ, אני... חייב פרנסה, זה לא... ובסיעת הדשמיה תשמעו סיפור. אם שווה בשביל זה באתם, אבל מה ששווה לי, שתצאו מפתח הדלת ותבינו מה זה קבלה קטנה, ועוד יותר יהיה שווה לי, אם כל אחד כמו הצדיק הזה, אחרי זה יכתוב לי סיפורי נפלאות שהיה לו, שיהיה לי עוד סיפורים. אני הרי, מזה אני חי כל הזמן. ובטוח שיהיה. חודש אלול, שנה שעברה, מצלצלת אליי תלמידה יקרה, ובטלפון שלה אני רק שומע קולות של בכי. פשוט בכי. בוכה, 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 בוכה. מה קרה? אמרתי לרב זעיד, אין לי כבר כוחות.
קלו כל הקיצים. היום אני עושה חודש אלול. היום אני עושה יום הולדת, בת 30, אין שידוך, קשה לי, מרימה ידיים. זהו, הרגע, הוא רוצה, אם ברור אליו לא רוצה להתחתן, אז לא. ולחס ושלום, אל תדברי ככה. לנו אין חשבונות שמיים, אבל אני לא אדבר ככה. אז מה אני אעשה, הרב? אמרת לה, תראי, אם צלצלת אליי בשביל ברכה, תהיית בכתובת. אני רק יכול להרוס. עדיף לשתות וזהו. אם צלצלת אליי בשביל סגולה, אני אתן לך. תן לך, למה לא? אמרת לה, תקשיבי, רב אלה לופיאן מביא סגולה. הוא כותב את זה לתלמידים שלו. והסגולה היא, קבלי על עצמך קבלה אחת לכל השנה, אבל תעמדי בה. קשה לך, תראי לבורא עולם אהבה. אומר רב אלה לופיאן, זה ניסים ונפלאות. שאתה מראה לקדוש ברוך הוא אהבה. אני לא מבטיח לך כלום. אני לא בעל הסגולה. אני, מה שקראתי בספרים, מעביר לך. אני בדיוק מדבר על זה עכשיו בהרצאות, בשיחות. אני גם אומר לך את זה. מה אני יכול לעזור לך יותר? חוץ מזה, אני מברך אותך. מה אני יכול להגיד לך? חזרה אליי בטלפון. אומרת לי, הרב זייד, דבר את תהילה. איזה תהילה? דיברתי עם קיבלתי על עצמי. קיבלתי על עצמי שאני בעזרת השם כל יום לומדת ספר מוסר חצי שעה. קבלה טובה, אה? כל יום ספר מוסר חצי שעה. נו, תבורכי מפי עליון. הרב, איזה ספר ללמוד? עלה לי בראש ככה, עמד לי, אמרתי לה ככה, כמשיח לפיתומו. אמרת, לקחי ספר של הרב פינקוס. ספרים נפלאים, קליטים, אמונה, בהירים, נהירים, גם כדי אישה, ככה קל, נעים. במיוחד מאוד, הרב פינקוס. קנתה ספר, שמה בתיק שלה, לומדת כל יום. יש לנשים ספר שהוא הוציא, יש נות חייל, יש נפש שמשון. נפש שמשון זה הסט שלו. כן. יש גם לנשים הוא הוציא, יש שם של... לא זוכר את השם של זה כרגע. לא הוא הוציא, זה הוציאו את התלמידים. טוב, לומדת. חזרה אליי בפסח. שלום הרב זעיד. שלום וברכה, כן, מי מדברת? אומרת לי מדברת תהילה. אמרתי, תהילה, שלום וברכה, מה שלומך? את מהקבלה, כן. איזה יופי, נו, מה נשמע? אומרת הרב, תשמע, גמרתי נפש שמשון, גמרתי עוד ספר, גמרתי שערי תשובה, אבל הנסיך, הזניש תקומן. מה עושים הרב? אמרת לי סגולה, מה סגולה? אמרת לשמי, אני אמרתי לך, אני לא מקבל אחריות. רבי ללופיאן. אבל את תמשיכי ותדבקי, תשמעי לי. בכתה, בכתה, בכתה. ניגשתי לרבי דוד. מה עושים איתה? נגמר השנה? מה שנגזר בראש השנה זה עד סוף השנה. יש עוד סיוון, תמוז, ואלול, יכולה להתחתן ארבע פעמים. מה קרה, מה עכשיו? חכה, קיבלה על עצמה, תמשיך, תתמיד, והשם יעזור. צלצלתי, אליה הרגעתי אותה מה שאפשר, טוב, הרב שלום להתראות, המשיכה. לומדת כל יום, כל יום, כל יום, חגים, שבתות, אין יום בלי ספר מוסר חצי שעה. סיימה ספרים, תלמיד חכם יכולה להיות דבורה נביאה. שריה. הייתי בשוויץ, היינו עם הילדים באר גבוה, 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 צ'פנה, אר גבוה ענק, משהו מיוחד במינו. אחרי החגים הרב קלים יעשה טיול, ניסע כולם, אני אבוא גם כן, נעשה שמח, מה אתה עושה צחוק, מה אתה... גבוה, אר גבוה מאוד, אלפים, משהו מיוחד במינו. אתה עולה עם רחבל גבוה, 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 אתה מגיע למעלה, הכל שנק, לבן,
מטוסים עוברים לידך, אתה אומר, טייס, מה העניינים? סע, משהו מדהים, מדהים. לא, באמת, זה, מה רבו מעשיך השם? למעלה בער אסור להיות יותר מאשר חצי שעה. למה? אה? לא הקור. חמצן, חמצן, אין חמצן באוויר, למעלה אין חמצן, אסור, אתה אחרי חצי שעה מתחיל להרגיש סחרחורת. אתה כבר לא יכול להחזיק מעמד. עשי חצי שעה יורדים למטה. עלינו עם הילדים, הצטלמנו כמה דקות, פפפפ, זה שלגים, וזה, החבר'ה משתוללים. פתאום אני מקבל טלפון. הלו? מי זה עכשיו בעל פין פה, עכשיו... בכלל הטלפון שלי היה סגור, היה אתה קולי שמשאיר. מצאה את הטלפון שלי בחוץ לארץ, יצא. הרב זה תהילה. אמרתי, וואו, איפה הגעת? עכשיו הגעת לפה, עכשיו איפה אני ואיפה את? מה אני? אמרת לי הרב, גמרתי עוד כמה ספרים. אבל הנסיך, נשאר במה, נשאר במה... מה עושים? בוכה. אמרתי, תשמעי, תעשי לי טובה, תעשי לי טובה, לא עכשיו. אני אדבר איתך, אני אחזור לארץ. אה, הרב, איפה הרב? אמרתי, תשמעי, תשמעי, אני נמצא כאן באלפים למעלה, עם ילדים חולים, תעשי לי טובה. אני יכול להגיד לך דבר אחד. מה אני רואה מולי זה לבן. לבן זה סמלת קלה. יאללה, עזבי אותי עכשיו, מה זה מני עכשיו? בעזרת השם יהיה בסדר, אל תגיד, חוץ מזה, איך אמר הרב, עד ראש השנה יש זמן? מה נשאר חודש אלול? ראשון, שני, ראשון, שלישי, חמישי, פגישה, ושישי, מוצא שבת וורט. מה את רוצה ממני? חכי. אז יולי, אני עכשיו לא. שליחה הרב, וזה הרב מתפיילת, להתראות. הייתי נחצה לי לראש, הראש שלה, נכנס לי השם שירתי בסקנה עכשיו. רב פחדתי לחזור לארץ. מה אני עושה עכשיו? זה די באהוביי. חוזרים במטוס. יום חמישי לפני שבוע. אני חוזר לארץ. שמו אותי למטוס, זה הטיסה שהשם יעזור לי. יש כמה סיפורים, המזוודות נשארו, אני סיפור מזה, הרווחתי, אני יודע, אבל זה פעם במשך השנה. אבל קודם כל, הסיפור העיקרי. שמו אותי האחרון במטוס. יש שתי מקומות אחרונים, 30 E, 30 B, 30 E זה חלון, 30 B לידו, מה עבר? שתיים האחרונים, בסוף, איפה מפעים משהו הדיילים שם בדרך כלל כבר, שם לו, אמרו, תפת. לזנב. לא מתחתנים במטוס, ישבתי, מה אכפת לי? הלכתי, אני יושב. ובמטוס תמיד מעניין אותי מי יושב לידי. למה, מי שלידי, שם הסיפורים. אני מדבר איתו פה, אתה יודע. מי לידי? אני מחכה, מחכה, פתאום מגיעה שוויצרית. בגלל פאה כוספים פרוזלת, אני פה. אמרתי, למה את פה השם שמור אותי? אני לא יכול לשבת לידך, מה אני אשבור פה? זה מקום צפוף, זה לא, זה השתיים הצפופים, זה זנב שם, זה מקום צפוף. אמרתי לה, לא, אני עד לא. אני פה. שוויצרים, אתה לא יכול להגיד להם כלום. הם יקים. אני הלכתי להיפגש בציריך, באחד הימים שלחו אותי, ניפגש בתורם שאולי יתרום למחנה. ביקשו ממני שנפגוש איזשהו תורם. הלכתי לציריך, שלחו לי להגיע לתורם בשעה 5:38. הייתי כזה דבר? 5:38. בארץ אתה מגיע בשבע, שמונה, זה נורמלי. אבל ידעתי שזה שוויץ, הגעתי בזמן. הגענו בזמן, עד שחנינו את האוטו, עליתי אליו 5:40, שתי דקות אחרי, דופק. פותח לי שוויצרי, שלייקס כאלה, כיפה לכזאת. מסתכל, תודה שלום, יא רב זעיד. עבר שתי דקות. בום, סוגר את הדלת. נראה, 38. הייתי בהלם, נסעתי 4 שעות. הרמתי טלפון לבלוך, לאחד שם שמכיר. אמרתי, רב בלוך, תגיד לי, אני באתי להוא, בנקאי גדול. אבל הוא סגר לי את הפרצוף, מה? ומתי הוא הזמין אותך? אמרתי לו 38. מתי באת? אמרתי לו 40. ההוא גם שוויצרי. פאק, סגר את הטלפון. כאילו, מה חשבת על עצמך? לא, מה אתה מצלצל אליי בכלל? אתה חוצפן, אתה מצלצל אליי? משהו נורא. עד שקבעו לי עוד פעם פגישה ל-1:22 איזה יום, באתי ב-1, עמדתי על הדלת ככה.
עד שהגיע 1:20, אני מסתכל על השעון, 58, 59, 0, 0, בום, דפקתי. פותח, עושה לי, יאה. לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן. לא יאומן, אבל הדרך לקח את הפלאפון, סגר אותו, ניתק אותו, אני אחר זמן שלך, 5 דקות, בבקשה, בקשר למה? דיברנו מה שדיברנו, תרם מה שתרם, לא יאומן. שבדיוק 5 דקות, תודה, תודה, נגמר, זהו. והחמש דקות כולל, עם הזמן לכתוב את התשעה, הכל הכל, מסודר. חיים שלהם. בקיצור, באה לשבת, עכשיו זה המקום שלה, כתוב, יש לה בכרטיס 30 פי, אז היא פה, נגמר. עכשיו יש גרמנית יידיש בשוויץ, לפעמים כשארו קצת לבעיה, אני אנסה להגיד לה, זה נישהו זמן, לא טוב, וזה איש, אישה, לא עוזר, שום דבר לא, לא, שום דבר לא עוזר. קמתי, אמרתי למטוס, ועד, לשבת, לשבת, מתחילים אמרה, אמרתי, שקט רגע, אמרה, מה אמרה, אני לא חושבת פה, חכי רגע. אני רץ למטוס קדימה, מי יודע פה, אנגלית, טוב, בשוויצרית, מי יודע? קם אחד, אמר, מה קרה? בוא רגע, בוא לפה. תעשה לי טובה, תסביר לה, אני לא יכול לשבת פה, היא תעבוד לשם במקום שלך, ואני פה, תגיד לה קמקן זנב, לא טוב, זה המטוס רוקד, נופלים פה, בלגן, זה לא כדאי לה פה. תגיד לה, נחליף מקום, נו. אמר לי, רגע, רגע. הלך, אלה, דיבר איתה באנגלית, הסביר לה. בסדר. היא לא תלך לעבור לשם. היא שאלה את הדייל אם אפשר להחליף מקום. אתה אמר לה, כן, כן, אז אפשר, בסדר, היא כבר יצאה ידי חובה. החליף המקום, הלכה לשבת שם ואני יושב לידו. שולם עליכם, שכוח גודל, תודה רבה. מאיפה אתה? אמר לי, מנצ'סטר. לונדון, מנצ'סטר. יפה מאוד. מי כבודו, מאיפה אתה? זה? לומד במיר, בירושלים. חוזר לישיבה. יפה מאוד, נו, ברוך השם. במיר, חוצניקים ככה, מחוץ לארץ. אמר לי, מאיפה אתה? אמרתי לו, אני מהארץ, אני כאן רב, זה. ואני הייתי כאן עם קבוצה, חיים לילד. איפה הייתם? היינו פה, היינו שם, היינו בצ'פן. הייתם בער למעלה? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, אל תזכיר לי את זה, אל תזכיר לי, אל תזכיר לי, אל תזכיר לי. מה קרה? הר יפה, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע. אני הייתי למעלה עם כמה חברים, היו גם בשוויץ בטיול. עלינו למעלה. הרכבל האחרון שיורד מלמעלה בשעה 4:45. 4:45, הרכבל האחרון שיורד מלמעלה, כי אחרי זה כבר מתחיל חושך, לילה, כפור, סופות שלגים, אף אחד לא שם למעלה. הוא אומר, לא יודע איפה הוא היה, צילם משהו, סידר משהו, עשה משהו, הרכבל האחרון ירד. הוא נשאר למעלה, ואין מה לדבר בשוויץ, זה לא מעניין אותם, בחיי חיי, מי לדבר? זה האחרון, נגמר. ולמעלה נמצא, עוד חצי שעה הוא מתחיל לאבד חמצן, שעה, שעה וחצי הוא יחזיק מעמד, שעתיים יחזור לבורא עולם, 5-6 שעות שלגים, קבר והכל מסודר. פחד פחדים, פחד פחדים. חושך, נכבה כל האורות, הכל שקט למעלה, הכל סגור למעלה, כל הזה. כפור מתחיל עוד מעט, פחד פחדים, הוא אומר, התחלתי לבכות כמו ילד קטן, ככה הוא מספר לי באנגלית, כמו ילד קטן, אני בוכה, בוכה, בוכה. הוא אומר, פתאום אמרתי לרבוינו שלנו, אמרתי לו, אבל אתה פה, ברוך השם, זכית. הוא אומר, כן, אני אספר לך. אמרתי, בואו עליו, איזה זכות תמיד הייתה לי, שמצמת אותי בזכות, אה? מה זכית? הוא אומר, תשמע. אני בערב ראש השנה, הוא אומר לי, שנה שעברה, קיבלתי על עצמי קבלה. זה סגולה. ללמוד ספר מוסר כל יום 30 דקות. הוא אומר, אמרתי לבורא עולם שהקבלה הזאת תעמוד לי, לא הפסדתי יום אחד. הוא אומר, אמרתי על הספר של הרב פינקוס. ואני עומד במטוס, מתחיל כבר לספור את הדולרים. גמרתי את הספר של הרב פינקוס, גמרתי ספרים. אמרתי ברולן, תעזור לי בזכות זה, קבלה אחת קטנה, זה ניסים, זה נפלאות. פתאום הרכבל עולה. יורדים מהרכבל 2 טכנאים שוויצרים, יורדים מהרכבל, רואים אותי בהלם. מה אתה עושה פה? במקרה הם עלו. זה לא קורה אף פעם שהם עולים.
הקהל הזה תקלה משהו, אז הם עלו למעלה לסדר משהו. אמרו לו, אתה היית גומר פה את החיים. בוא תעלה. לקחו אותו, הורידו אותו למטה, והוא שילם עוד 500 פרנק. נס. אמרת לו, תקשיב, חוץ מה-500 פרנק, יש לך עוד כנס לשלם. דמי שידוכים. בן כמה אתה צדיק שלי? מה לי לא עזר? אני גם ככה עבר הזמן שלי. אתה לא תדבר ככה, עבר, לא עבר הזמן, מה קרה? בן כמה אתה? אמר לי, אני אקים ב-28, 20. מה זאת תקשיב? אתה לומד לבד. לפעמים אתה לא מבין משהו בספר מוסר. יש עוד אחת לומדת לבד, גם היא לפעמים לא מבינה. תלמדו ביחד בתוך זוג נשוי, שתיכם תבינו, שתיכם תחיו ביחד, תסבירו אחד לשני פה בני אדם. ואני אשלשל לכיס שלי קצת, מי שיתוכי, מה מפריע לך? הבאתי לו פרטים במטוס. חמישי שעבר נפגשו פגישה ראשונה. שבוע פגישה שנייה, אין לי את כל הסיפור. אבל דבר אחד אני יודע, שבינתיים הם מרוצים וחסר להם שלא. אין לי ספק שבעזרת השם שבוע שבועיים הקרובים ייסגר העניין לטובה בעזרת השם. חור משיבת מיר, חורה, שניהם לומדים ספר מוסר, שניהם לומדים אותו דבר, ומשוויץ ברחבל בער הצ'פלה במטוס מתגלגל ונסגר כל הסיפור. רבי ללוביאן, קבלה אחת קטנה, תראה לבורא עולם אהבה. אל תתפוס את הכל. אבל תיקח דבר אחד, ספר מוסר כל יום. קח משהו אחד, תראה לבורא עולם כל יום, כל יום. למענך אלוקים חיים. אומר רבי ללוביאן, זה ניסים ונפלאות. אשרינו מטוב חלקנו, שזכינו, ברוך השם, לשבת הערב הזה ולראות לבורא עולם אהבה. זה גם אהבה. להראות לבורא עולם אהבה. יכלנו ללכת לנוח, לישון, לפתוח שבוע כשיושנים פעם אחת ככה, בכיף. לא, ויתרנו על שינה, אני רואה את כולם עם העיניים, באו, רוצים לשמוע, רוצים להתקרב לבורא עולם, אשרינו מה טוב חלקנו, שנזכה בעזרת השם להתקרב לבורא עולם, להראות לו אהבה, רוצים שידוך, אם אתם רוצים, בחור מי? לא ממיר, משם, מאנגליה, אם אתה רוצה משם, צריך ספר מוסר, יש דברים לכל דבר, נזכה בעזרת השם. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן.